אז איך אפשר להכניס כסף מסחירות בלי לשלם מס? כן, כן, אמיתי. תקשיבו טוב. אתם יודעים שיש מסלול שהמון אנשים מפחדים ממנו, זה נקרא מסלול עסקי. מה זה אומר? ברגע שיש לכם הרבה דירות, יש לכם מנגנון של אנשים שמביאים לכם את הדירות, מנגנון של אנשים שמתקנים את הדירות, אתם לוקחים הלוואות שהן הלוואות עסקיות, אתם יכולים להיות במסלול העסקי. אין הגדרה שאומרת 4 דירות, 20 דירות, לא. יש כמה מבחנים של מה שציינתי עכשיו, וברגע שאתם נמצאים במסלול העסקי, כל ההוצאות, הרכישה של מרכיב הקרקע, השיפוץ, ההשכרות, התיקונים, הכל כולל הכל, אלו הוצאות מוכרות. וברגע שהן הוצאות מוכרות, עד שאתם לא מכסים את זה, אתם לא משלמים מס על שכירות, אז אל תפחדו מהמסלול העסקי.